הרבה שמחות. וולקר, שיהיה לך נחת. אוי, תפסיקי. כזה באוויר. תודה, הוא מצלם אותנו. מזל טוב. לא באו סתם, באו לצלם אותנו. באו לצלם אותנו. איך עוד יורד גשם? מה זה גשם? בוא נכניס את זה. כן, אבל אם אתה בסדר, מזל טוב. מזל טוב. או 7 או 13. מזל טוב. מזל טוב, עכשיו אתה אצלי. כן, מזל טוב. איפה הבן הכי קטן יבוא את הרוב? מזל טוב. תודה. הוא מכיר את נורית, אבל זה מחלק? הוא מכיר, רק יש לזה קרוב קצר. אני מתבגר כבר. גבע. תשק גבע. לא. סרינה, היום לא יכולת ללכת היום. מזל טוב. פספסת יום שבת. איפה הוא יכול לדעת? עכשיו הוא יודע. תודה רבה. מה? מזל טוב. היה קשה להגיד. תודה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. הוא לא רואה, תגיד מזל טוב. בוא הנה. מה זאת? שלום. תודה רבה. מזל טוב. היי, אבלי. מזל טוב. מזל טוב, אתה יפה. כן? זה לא אפור, מה אמרת שזה אפור? מזל טוב. אורחים יקרים, הגעתם בערב חגיגי זה להשתתף איתי בשמחתי, לבלות עם משפחתי, חבריי ואיתי. מקובל בערבים כאלה לשאת נאום רב רושם והדר על שנים שעברו, על שלב מעבר, על כניסה בעול מצוות ואחריות ופרידה משעשועים המאפיינים ילדות. אך חכמי עליכם אורחים חביבים, על כן לא הרבה במלצות ובמילים. ברצוני רק להתייחס למשפחתי היקרה שבלעדיה היה מקומי כנדרע, ולא היינו כולנו מסובים סביב שולחן, נהנים מהאוכל והמוסיקה הערב כאן. ראשית אציין את אפרת ויאיר, הוריי, שהשכילו להיות גם חבריי. אמי אפרת דאגנית מדופלמת, כל רופא ורוקח על תרופות מלמדת. יודעת לעטוף אותנו בחום ואהבה, מבשלת, מציירת וגם בונה. כאמור בשירים, גם יפה, גם מופע. יאיר אבי ספורטאי רציני, כדורגל אינו מפסיד בכל יום שישי. את אהבתי לספורט התמדה ועקביות, ממנו ירשתי ושכללתי בפלילות. סבא נחמן שאותי מלווה מימי הראשונים בלימודים, כדורגל וגם בילויים. תמיד סביבי טורח, למקומות שונים אותי לוקח. סבתא הניה שאיתנו יושבת וסיפורים מן החיים מספרת. סבא מנחם מעשיר אותי בתחומים שונים, ביחד אנו צופים בסרטים ומשוחחים. סבתא דינה שאותך אני כה אוהב, לך רוצה אני להודות מכל הלב. נכד בכור הייתי לך, בקשר מיוחד לי איתך. שני אחים לי, יקרים עד מאוד, לפעמים מעצבנים עד מאוד. טל מפליג בדמיונות, צייר מוכשר ואוהב מעשיות. רועי אח שהוא גם חבר, על חוש עסקי בריא שומר.
ויכוחים איתי הם הרגל יומיומי, עליהם לא אוותר הם עניין קיומי. שני האחים אלו את חיינו מטבלים, מוסיפים למשפחתנו הרבה צחוקים. קשר הדוק לי גם עם דודים ובני דודים, אחי ממשיך ואדבר, נבלה כאן עד ימים רבים. במשפחה זו שהצגתי כאן לכם, רציתי להכיר תודה ברשותכם, וגם לכם שטרחתם ובאתי ברצוני להודות. ערב נעים, השתדלו ליהנות.